משלחת ישראל לאולימפיאדה חזרה עם מספר חסר תקדים, 66 מדליות. מדובר בספורטאים בעלי מוגבלויות שחזרו ממשחקי הספיישל אולימפיקס ביוון. הנה הדיווח של בן מיטלמן. מעולם לא חזרו ספורטאים ישראלים שמחים כל כך עם מדליות רבות כל כך. משלחת הספיישל אולימפיקס חגגה היום בנתב"ג הצלחה אולימפית חסרת תקדים. חוויה נהדרת, מרגשת, ואני מאוד רוצה לטוס עוד פעם. בענף הכדורגל לדוגמה, ענף שקשה לדמיין את ישראל משיגה בו מדליה אולימפית גם בעתיד הרחוק, כדורגלני הספיישל אולימפיקס עשו זאת. מקום שני, בסדר גמור. ספורטאי הספיישל אולימפיקס סובלים ממוגבלויות במידה כזאת או אחרת, מהפרעות קשב וריכוז ועד תסמונת דאון. אך כשהם מגיעים לאולימפיאדה הם לא מסתפקים בעצם ההשתתפות. מאיר אברמוב לדוגמה, זקן השבט, חזר מאולימפיאדה שלישית והוסיף שתי מדליות לארון הפרטי. זה בהחלט חוויה. וזה בהחלט חתיכת מסע עשיתי, לא סתם. בוא תראה לנו על החזה, במה זכית? זכיתי בשתי מדליות זהב, אולימפיות, לא סתם. מה העניינים? כיפוק שלי. כל הכבוד. גם המאמנים התקשו להסביר כיצד ישראל הפכה למעצמת ספיישל אולימפיקס. בענף האופניים 17 מדליות השיגו הרוכבים הישראלים והשאירו פירורים למתחרים ממדינות אחרות. אני מבין שהמאמן שלך זה מישהו שאת מכירה טוב מאוד. זה אבא שלי. של לעמוד בשעי אמת אחוריות רצופים זה לא משהו פשוט, בעיקר לא להם, ובהחלט אנחנו מאושרים ובעננים. בעוד שנה נשוב לנתב"ג ונחכה למשלחת האולימפית הבכירה שתחזור מאולימפיאדת לונדון. אז בוודאי לא נצפה ל-65 מדליות, גם 2 או 3 תתקבלנה בברכה. כל הכבוד לכם! כל הכבוד לכם! נפות כפיים גם מאיתנו. בעוד...